ברוכים הבאים, בואו לבקר בעיר שהיא בית. בואו לראות את עמנואל, עיר שהיא בית. במרכז הרי השומרון, בין פתח תקווה וכפר סבא במערב, לבין אריאל וקדומים במזרח, שוכן לו היישוב הפסטורלי, עמנואל. עמנואל החרדית נוסדה בשנת תשמ"ג וגרים בה כיום אלפי תושבים. שונה היא עמנואל מיתר הערים החרדיות האחרות. כאן כולם מרגישים בבית, רחובות העיר רגועים ותושבי החיים בהשקט ובבטחה. מייסדי העיר, כמו גם ראשיה כיום, השקיעו ומשקיעים רבות בפיתוח המקום והסביבה. עמנואל מלאה בפינות נוי, גני משחקים, שטחי דשא ואדמה מוריקה. איכות חיים, יופי והשקעה שלא תמצאו בשום מקום חרדי אחר בארץ. עמנואל מתפתחת ללא הרף, וכיום לא חסר בדבר. חנויות, שירותים עירוניים, מערכת תחבורה, מרפאות, מקומות תעסוקה ועוד. זו ההזדמנות שלכם עכשיו להצטרף לעיר עמנואל ולענות מקהילה תורנית באווירה מתאימה, במקום בו כל תושבי העיר שומרי תורה ומצוות עם הווה פורח ועתיד מבטיע. ברוכים הבאים לבית החדש שלכם. בואו לעיר שהיא בית. בואו לעמנואל. אני מאלעד ואני מעיד על זה שעמנואל עיר מתוקה. כל מי שרוצה רק לחשוב על הדברים הטובים שיש בעולם הזה, יבוא לעמנואל. יהנה הכל מסביב, הכל זה משהו שאי אפשר להבין את זה, אוויר. הנה, מגיעים כאן מבני ברק? כן, גם מבני ברק. ואיזה יופי של בריכה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, זה לא מדבר, זה הרים, הרי השומרון, כמו הרי יהודה ויתר הרי ישראל אשר ענפיהם ייתנו, וזה סימן לגאולה, שנזכה להיות ראויים לגאולה השלמה ולבניין הבית בירושלים. ותשובה שלמה, ובא לציון גואל מתי ולשווה פשע ביעקב נאום השם. ברגע שאני אומרת את זה באמת, כל מה שיבקשו מהקדוש ברוך הוא יקבלו. אדם השם, בגנותי על העיר הזאת הושיעה למעני ולמען דוד עמי, כך יאמר הקדוש ברוך הוא. כי בשם וישמור עיר, שם שקד שומר, שדרך בשני הקדושים והסברים, אברהם, יצחק ויעקב, הושיע אהרון ודוד ישתמו. הוא יברך, וישמור ויסתור. כל הקהל הקדוש הזה, אנשים ואנשים שאחריכם גם כן, גדולים וקטנים, הם ושיהם ובניהם ותלמידיהם, נאמר לדבר בשעתכם, להגיע בעדכם, לפרוס את כשרמו עליכם, את
עשה בינינו בדחי מהרמן ורחמן שלא בלעות. כמה יש לך פה אוכלוסייה? 3,500. כמה? 3,500. תהיה עוד מיליון. אמן. לא עשו. עכשיו, אחי, אלף רבי. בדרך רגע קשה בבינכם. ניקוד שנים רבות, נעמות שטובות. כי מנוכה, כי מנוכה.